לוס אנג'לס, שבוע טוב. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן. בכל הברכות כולם, ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. אני נמצא אומנם איתכם בחול עם חיוך, וכיף לי מאוד כאן. אבל הלב שלי נמצא במדינה, בארץ. אני יום חמישי בעזרת השם אהיה שם. ואני רוצה להגיד לכם שכל השיעור הזה ברשות מזמין הערב והמזמין שהזמין את כל ההגעה שלי לוס אנג'לס, שזה אלירן המתוק ושון הבן שלו, שבזכותם אני כאן, אנחנו כולנו, כולל המזמינים של הערב, ברשותכם, מקדישים את כל השיעור תורה הזה להצלחת חיילי צבא הגנה לישראל. שבעזרת השם חיילינו יחזרו הביתה לשלום. וחשוב לומר לשלום ולא בשלום. בתורה שכתוב בשלום זה בארון מתים. לשלום זה לחיים. אז שיחזרו חיילינו לשלום לבית, להוריהם, במהרה, אמן ואמן. קהל קדוש, השיעור הזה יתחלק לשלושה חלקים. בחלק הראשון אני קצת אדבר על משהו שקשור ליום חמישי האחרון שחוויתי פה בבית הזה. אחר כך אני אדבר על מעלה מאוד חשובה ביהדות שהיא תוביל אותנו להכי חשוב שבחשוב שבחשובים. ואני מקווה שמכאן נצא מחוזקים. על מה אני מדבר? אני פה ביום חמישי התארחתי אצל אלירן ויפעת. יפית, סליחה. ואני רוצה להגיד לכם שהיה לי כיף, היה לי טוב. היה לי שמחה בלב. אני לא יודע אם שמתם לב, היינו 10 אנשים, הכי קרובים, ככה. רבי נחמן מברסלב כותב, די, מהי שיחת חברים? רבי נחמן כותב, די לך, מה זה שיחת חברים? אומר רבי נחמן שהגבוהה מכל המעלות שיש בשיחות שבבני אדם. יש שיחה שהמעלה שלה היא הכי גבוהה בכל השיחות שאנשים מדברים. לפעמים אתה נפגש עם חבר רסי, אתה מדבר איתו, מספר לו, מספר לך, שואל אותו, מתייעץ איתו. אבל דע לך, יש מעלה בשיחות יותר מכל השיחות שיש בעולם, כי זה שיחת חברים. כי יש שיחה לבטלה, יש שיחת חול, יש שיחות חולים, יש כל מיני שיחות לשון הרע, יש כל מיני שיחות שלא מובילות לשום דבר טוב. אבל יש שיחה שהיא מובילה רק לטוב. היא יוצא ממנה רק טוב. אומר רבי נחמן, היא נקראת שיחת חברים. אומר רבי נחמן, אנשים היו מוכנים לשלם דאז, לפני 250 שנה, היו מוכנים לשלם כל עון שבעולם, להיפגש לכמה שעות של שיחת חברים. אנשים היו מוכנים לשלם, מסי, על היום חמישי שפה ישבנו, אנשים היו מוכנים לשלם מיליארדים, מיליונים, עון, כל עון שבעולם, כדי לשבת בשיחת חברים. אומר למה? מה ההגדרה לשיחת חברים? בואו גם נלמד אנחנו, שאם מחר אתם תיפגשו בתור נשים, או אתם נפגשים בתור חברים, או משפחה נפגשת, שולחן שבת. איך להוציא שיחת חברים? מה זה שיחת חברים? שיחת חברים, אומר רבי נחמן, זו שיחה שאדם פורק לחברו, איש לרעהו את עולו. אחד בא מספר לשני את הכאב שלו. ואין זה שופט את זה. עכשיו זה שאתה מספר לי שיש לך בעיה, או שאתה חולה, או שאתה משהו אצלך יש לך תאווה, אני לא שופט אותך. אלא מקשיב לחברו, הוא מבין את חברו, הוא מנסה להסבירו ולתקנו, ושותף איתו במה שהוא אומר. זאת אומרת, חבר עכשיו משתף אותך, מספר לך. אתה לא אומר לו, יא כופר, יא רשע, אין, אתה לא יהודי, דה, זה לא. מה שיחת חברים? שותף לכיף של חברו. חבר משתף אותו, הוא חובר איתו, הוא שומע אותו, מצדיק אותו, מרים אותו, משבח אותו, מעלל אותו, מתקן אותו, הכל באהבה שנאמר, חברתי אליך. מה זה חבר? אני חובר אליך. אם אני עכשיו נגדך בשולחן, אז אני לא חבר. נגדך זה הפך מחבר, זה חרם. אותם אותיות. אבל זה חרם. לכן מה זה שיחת חברים? זו שיחה שבסוף, אחרי שהיא נגמרת, אתה מצטער שהיא נגמרת. ומזה שאתה מצטער, שהיא נגמרת, מתחיל מזה משהו טוב. משהו קורה טוב מהשיחת חברים. משהו שעשית רע, אתה מוריד מעצמך. משהו שתכננת לעשות רע, אתה יותר לא תעשה. משהו שאתה עשית טוב, אתה מגדיל בך. זה שיחת חברים.
משהו שהשתנה בך. לכן מה כתוב? עשה לך רב וקנה לך חבר. אם החבר של, אם הרב יכול להיות גם החבר שלך, הוא ודאי שהוא הרב שלך. אבל אם הרב שלך לא יודע להיות חבר שלך, הוא יהיה החרב שלך. זה לא הרב שלך. לכן, אדם שעושה לו גם מחר רב, תמיד שידאג שהרב הזה הוא גם חבר שלו, שיכול לדבר איתו פתוח, לספר לו, לפתוח את הלב אליו. כי אחד מהתנאים בשיחת חברים, אין אנשים נמצאים בבעלי דרגה זה מזה. זאת אומרת, בשיחת חברים אסור לקרות מצב שאסי ירגיש יותר ממני, אני יותר מנו. ברגע שהוא ירגיש יותר ממני, אני יותר מנו, איבדנו את השיחת חברים. זה כבר הוא בא לקבל עצה, הוא בא לפגישה, הוא בא לזה, לא! מה שיחת חברים? באותו גובה. אין ינק. מהלב. זה מה נקרא? לשים את הלב על השולחן. זה לדבר בגובה העיניים. אומר רבי נחמן, רבות טובות יוצא מזה. זה השיחה הכי מעולה בעולם. זה יוצא מזה טוב. לכן, אם יש לכם חבר באיזה שעה צרה, חבר שצריך איזה יצא טובה, שב איתו לשיחת חברים. שב איתו לשיחה, תחבור אליו. תבין מאיפה הוא מביא את זה, מאיפה הוא בא, מאיפה זה בא לו. תבין אותו. כי משיחת חברים טובה, אהובה, יוצא רק טוב. השאלה כמה טוב אתה רוצה מזה. אני רוצה להגיד לכם שאחרי יום חמישי שיצאתי מכאן, כמה תובנות היו לי. כמה תובנות קיבלתי. ככה דיברנו על זה ככה בדרך. כמה תעצומות נפש. כמה אמרתי, יום שישי אמרתי, וואלה, ועשית קשר לדר, אני אגיד, אני בא לשם, ואחר כך אני חוזר הביתה. היה כזה. על מה לא דיברנו? כל אחד הביא את דעתו. כל אחד הביא את הרגשות שלו. כל אחד הביא את התחושות שלו. ובסופו של דבר, שתבח שמולד, יצא מזה רק טוב. אז שתדעו לכם, השיחה הכי גבוהה בעולם זה שיחת חברים. אם אחר אתה מרגיש כאב בלב, בנפש, ויש לך חבר שיש לך למי לפרוק, למי לספר, אחד שאין לו אינטרס איתך, אין לו איזה מגע שהוא יגיד לך תשובה לפי מה שנוח לו, אלא לפי מה שטוב לך, ומה שהכי טוב לך, זכית שיש לך חבר טוב. כי היום חבר טוב יותר טוב מהכל בעולם, תאמינו לי. היום חבר טוב יותר טוב מהכל. אם יש לך חבר טוב, יש לך הכל. אדם שאין לו חבר טוב, אין לו כלום, הוא מסכן. אדם שאף אחד לא רוצה להיות לידו, הוא אדם מסכן. אדם שכולם רוצים בקרבתו, זה אדם שידוע שיש לו לב טוב, שהוא חבר טוב. דעו לכם, מי שיש לו חבר טוב זכה, כי חבר טוב זה מעלה גדולה. חבר טוב יוציא אותך מצרה, שלפעמים כסף לא מוציא אותך. חבר טוב יוציא אותך מדיכאון, שאחלה פסיכולוג לא יוציא אותך. תאמינו לי, תקשיבו למה שאני אומר לכם. אם יש לכם חבר טוב, אל תאבדו אותו בשביל אף אחד. אף פעם. כי לא כל יום מוצאים חבר טוב. רבנים יש מאות אלפים. אנשים לא חסר בעולם, אבל חברים טובים כמעט ואין, במיוחד בדור שלנו. תאמינו לי, אם יש לך חבר שאתה מרגיש שהוא באמת אוהב אותך, אכפת לו ממך, הוא שומע את הכיף שלך והוא, אני מכיר בן אדם, אלירן, שגר במדינה אחרת, 4 שעות טיסה, שהוא שמע שלחבר שלו רב והוא יודע ששיחת טלפון לא תעזור לו, הוא קנה כרטיס ועלה על טיסה. ישב איתו 3 ימים, בימים האלה שתו ביחד, אכלו ביחד, פתחו שולחן כמו שאומרים. אחרי 3 ימים הוא חזר הביתה, בשדה תעופה הוא מספר לו, הוא אומר לו, תקשיב, עד שנפגשנו ב4 חודשים עם פסיכולוגים, פסיכיאטרים, כדורים, סמים, אומר, 3 ימים איתך, מה שעשו לי, שום דבר מה שהתנסיתי, לקחתי, טעמתי, הררתי, אישנתי ואכלתי ושתיתי לא עשה לי. זה המעלה בתורה של שיחת חברים. שיחת חברים פותרת הכל. אדם בחיים יש לו מסעות, יש לו כבד לו על הנפש. יש לו כל מיני מועקות, כל מיני קושיים. זה כמו מסעית שיש לה מסע כבד. היא עכשיו קשה לה לעלות. אבל אם היא תוריד את כל המסע שיש לה למסעית, יהיה לה קל לעלות כל עלייה. את כל העליות. לכן, אם יש לכם שיחת חברים, יש לכם חבר טוב, שבו לשיחה. שבו לשיחה. אם הוא בן אדם, שב איתו לשיחה. זה פותר הרבה. זה פותר כמעט הכל. לכן, סיפרתי את זה בבת ים לא מזמן. היה לי בחור שישב בצוהר הרבה שנים. אמר לי, אם היית שואל אותי איך עברתי את הרבה שנים בבית צוהר, עברתי אותם בזכות דבר אחד. הכרתי שם מישהו, ברסלב, שהיה עושה לי שיחת חברים פעם ביומיים. הוא הציל אותי לעבור את כל השנים שישבתי שם. כמה שיחת חברים מצילה. לפעמים ביניכם,
ביניכם פה, שיחת חברים, חשוב לשמוע את החבר שלך, להקשיב לכאב שלו, לחבור איתו. כשאתה חובר איתו, אתה חבר איתו. אז זה ככה לגבי יום חמישי האחרון, היה לי מאוד חשוב שהלוואי ונרבה בשיחות חברים, במפגשי חברים אמיתיים, ללא אינטרסים, ללא באמת מלב פתוח אל לב פתוח. זה מה שהיה חשוב לי לגבי יום חמישי. קהל קדוש, השיעור שלנו היום, נושא שמאוד מאוד יקר לי, נושא מאוד מאוד חשוב לי, נושא שאני מחנך את הילדים שלי עליו. אני מחנך את הילדים שלי, אמרתי את זה גם יום חמישי פה, לא לשחור לבן, ולא לפני הכל תהיו בני אדם. לפני הכל בחיים תהיה בן אדם. ובשביל להיות בן אדם, אומרים רבותינו, יש בסיס אחד ליהדות להיות בן אדם. יש דבר אחד שזה שורש כל העצים והענבים, כל מה שגודל ממנו. זה הכרת הטוב לבני אדם. זה הכרת הטוב אחד לשני. זה הכרת הטוב לקדוש ברוך הוא. אני רוצה להגיד לכם, מי שאין לו הכרת הטוב, הוא לא בגדר בן אדם. מי שהוא כפוי טובה, הוא לא בגדר בן אדם. אני אישית בחיים שלי, לא מרחיק ממני אנשים. אני בטבע שלי לא מרחיק. אבל מה שכן, אני מתרחק. יש הבדל בין להרחיק אותו לבין להתרחק ממנו. אני בטבע שלי, התורה לא מרשה לנקום, אז מה אני עושה? אני פשוט מסתובב פרסה והולך. וזו הנקמה הכי מתוקה שיש בתורה ומותרת. אין מצווה להישאר איפה שקשה לך ואתה סובל. ואני רוצה להגיד לכם, אין יותר סבל בעולם מלחיות עם בן אדם, או להיות חבר עם מישהו, או להיות רב של מישהו, או תלמיד של מישהו, או בעל של מישהי, או אשתו של מישהו, שאין להם הכרת הטוב. זה הסבל הכי גדול שיש בעולם. אני אומר לכם, אין ביקום הזה סבל יותר גדול מלחיות עם כפוי טובה. אתה לא חי. אם אתה בן אדם עם לב טוב, אתה לא יכול לחיות עם אחד כזה. אתה לא מסוגל לשרוד עם אחד כזה. אתם יודעים, מה ראשי תיבות של הכרת הטוב? ראשי תיבות, הכרת הטוב. מה האותיות הראשונות בשני המילים? היי, היי. בשם השם, מה כתוב? י' היי, ו' היי. מי שיש לו הכרת הטוב הוא בתוך הקדוש ברוך הוא. מי שיש לו הכרת הטוב הוא והקדוש ברוך הוא יחד, כל החיים. אבל מישהו כפוי טובה, איך נגמר הכפוי טובה? איזה אותיות? לא, כפוי טובה. סופי תיבות, כפוי טובה. יודי. יודי זה יה, זה השם יתברך. אומר הקדוש ברוך הוא, מישהו כפוי טובה, אני מוציא אותו ממני. כי הוא סוף. אני מוציא אותו. הכרת הטוב, הוא איתי. כפוי טובה, הוא מחוץ לי. למה? כפוי טובה, יודי בגימטריה כמה זה? 15. גאווה בגימטריה כמה זה? ג' א' ו' ו' כמה זה? 15. אנשים שיש להם כפיות טובה, יש בהם גאווה סרוכה. הקדוש ברוך הוא אומר, הוא לא יכול להיות לידי. הוא לא יכול להיות חלק ממני. שלמה המלך כותב במשלי, משיב רעה תחת טובה, לא תמוש רעה מביתו. אומר שלמה המלך, שימו לב לאותיות הראשונות, משיב רעה, איזה אותיות אלה? מר, תחת טובה, לא תמוש רעה מביתו. איזה אותיות סופיות? רעה מביתו, מר. מי שמשיב רע על טוב, יהיה לו מר בחיים, מר כפליים. הרע לא יוצאת לו מהבית. לא צריך כלל אותו, לא צריך לאחל לו. אומר שלמה המלך, אל תאחל לו רע, אל תבקש עליו רע. זה שעשת לו טוב, הוא יחזיר לך רע, הרע לא יצא ממנו אף פעם. זה הסוף של אחד כזה. אני רוצה להגיד לכם משהו. דיברנו פה יום חמישי. החיים זה בית ספר אחד גדול. החיים זה בית ספר. ועם כל הכבוד שלומדים מהספרים, ותורה היא וצריך ללמוד אותה, בחיים לומדים יותר מהכל, זה על הבשר שלנו. יותר מהספר.
כי לפעמים לא מקשיבים לספר או לא מבינים מהספר, אבל מה שמבינים באמת, מבינים מהחיים. ואני רוצה להגיד לכם, אלירן האהוב שלי, שהחיים לימדו אותי, שמי שאין לו הכרת הטוב, הוא האדם הכי מסוכן בכדור הזה. מי שהוא כפוי טובה צריך להיזהר ממנו זהירות של מרחק של טיסה של 12 שעות. שלא יהיה קרוב אליך. למה? כי אם יש בן אדם שלא יודע להגיד לך תודה על הטוב שלך, הוא עוד יחזיר לך רע על הטוב שלך. אני למדתי על הבשר שלי. כשאני עושה טוב למישהו, אני נותן לו אבן. אתה יודע למה? כי יום אחד הוא יזרוק עליי משהו, לפחות שזה יהיה אבן קטנה. יש כאלה זורקים סלעים, יש כאלה זורקים מילים. כך אבן. פחות יחיב לי. לא יודעים להחזיר טוב על טוב. אומרת התורה הקדושה, אשרי המודה על הטובה אשר עשו עמו. עשו איתך טוב, תגיד תודה. אתה יודע, הילדים שלי, אני תמיד אומר להם, אם לא תגידי תודה על מה שקיבלתם, אתם לא תקבלו פעם שנייה. ויותר מזה, אם חס ושלום, לא תאריכו את מה שעשו לכם, אתם תאבדו את מה שלמו לכם. ובחיים זה כלל. רק כשמאבדים מעריכים. לא מעריכים שיש לך בידיים. תראה, אני יושב עם הרבה אנשים שהיה להם. אומר לי, רק אם היית מחזיר אותי אחורה לתקופה שהייתה לי. נו, מה היית עושה? וואי, הייתי עושה הכל שונה. מה, הייתי עושה רק טוב. למה לא עשתה שהיה לך? כי שהיה לך לא הרחת שהיה לך. שעכשיו שאין לך אתה מעריך. בחיים מאבדים ואז מעריכים. אבל לא מעריכים שיש. מי שרוצה לחיות חיים נורמליים, שבבית שלו יהיה לו טוב, שבחיים יהיה לו טוב, בנפש שלו יהיה לו טוב, תאמינו לי תודה, זה מילה שאומרים אותה בחינם. זה מילה ששווה מיליארדים. זה המילה הראשונה שאומר כל יהודי שהוא קם בבוקר. מודה, אני לפניך. אומר הקדוש ברוך הוא, זה לפני ברכה. זה לפני כל תפילה. המילה הראשונה זה תודה. יהודי, מילה ראשונה בפה שלו זה תודה. לא תגיד תודה, לא תקבל, אומר השם. אני רואה, לצערי אני רואה ילדים והורים. איזה כפיות טובה. כמה עשו לנו ההורים שלנו? כמה נתנו לנו ההורים שלנו? איך אפשר לפגוע בהם? איך אפשר לענות להם ולהתחצף אליהם? איך? לא משנה. אני, אתה יודע, אתם יודעים מה? אני כבר לא מדבר על הורים שנטשו וזרקו ילדים. אני לא מדבר על הורים שלא רצו לגדל את הילדים שלהם. יש כאלה בדור שלנו. לא חסר. אני מכיר כמה אישית. בסדר, לא רצת לגדל את הילדים שלך, לא רצת לגדל את הילדים שלך. את אוהב את עצמך יותר מת הילדים. לא עליהם דיברתי. אני מדבר על ילדים שההורים נלחמו עליהם. שההורים חיים למענם. עובדים למענם, עושים למענם. איך אתה מסוגל לענות לאבא שלך הכפוי טובה? איך? אני אומר את זה בכל השיעורים שלי. כנסו לסוכות אבלים, לא עלינו. לא תראו אף פעם הבדל. בשום סוכת אבלים אין הבדל. בכל הסוכות אבלים יש אותו מנהג. כולם נוהגים אותו דבר. יושבים על הרצפה עם חולצה קרועה. הכל אותו דבר. יש הבדל אחד. איפה שאתה תראה ילד יושב שבעה על אבא שלו, אתה תראה אותו בוחר יום יומיים. שבוע שבועיים הוא יוצא מזה. אחרי שנה הוא חוזר לחגוג בגדול. שוכח את ההורים שלו. אבל שבעה שתראה שאבא יושב על הבן שלו, אתה תראה שהוא בוכה עד שהוא נפטר בעצמו. הוא כל החיים בוכה על הבן שלו. ילד שיושב שבעה על אבא שלו בוכה יום, שבוע, שבועיים. מדי פעם נזכר בו, איזה אבא היה לי. אבל אבא שקובר את הבן שלו, לא חוזר לחיות אף פעם. הוא לא חי בזיכרונות. הוא חי בכאב עד שהוא נפטר. לכן אני אומר, איך אפשר לכפור בטובה הזאת של ההורים שלנו? ואני נכנסתי לפה היום, ראיתי, בר מצווה לא עושים ככה. איזה רוח, איזה סעודה, איזה הכנה, איזה אהבת תורה, איזה אהבת השם, איזה הכרת הטוב. זה לא נעלם מעיני הקדוש ברוך הוא. זה לא נעלם מעיני הקדוש ברוך הוא, הכרת הטוב, אהבת השם, אהבת התורה. אלירן אמר לי, פתח את הבית לכולם, כל מי שרוצה שיבוא. זה לא פשוט. למה? היום אנחנו חושבים שהכל מובן מאליו, הכל צריך להיות בככה. לא, רבותיי, לא, אין מובן מאליו.
היום רע מובן מאליו. טוב לא מובן מאליו. היום רעים זה מובן מאליו שיש. טובים לא מובן מאליו שיש. אם לא נשים את זה בראש שלנו, לא נדע להעריך את הטוב שיש לנו. כי אנשים חיים לצערי באיזה פנטזיה שהעולם הזה טוב והכל טוב. ומגיע להם את הכי טוב. לא רבותיי. היום טוב לא מובן מאליו. היום אישה טובה, תאריך. אתה לא רוצה לשמוע מה אני שומע על מה יש היום בחוץ. אתם בעצמכם יודעים. יש לך אישה טובה, תאריך. יש לך בעל טוב, תאריכי. יש לך ילדים טובים, תאריכו. יש לכם מורים טובים, תאריכו. לצערי מעריכים אותם, רק כשמאבדים אותם. נזכרים בהם, רק כשאין אותם. רוצים אותם בחזרה, שאין כבר לאן לחזור. תאמינו לי. אם אדם רוצה בחיים לשים לעצמו סימן קריאה, מי חבר שלי, מי הרב שלי, מי האישה שלי, מי אני אוהב אותו, זה רק מי שיש לו הכרת הטוב אליי. אין דבר כזה, אני לא יכול להחזיר לך טוב. תעשה איתי כמה שתעשה איתי טוב, תודה. להחזיר לך אני לא יכול. אבל להגיד לך תודה אני יכול. לא לשכוח לך את הטוב אני יכול, לא קשה. היום זה נהיה מאוד קשה. להגיד תודה בקושי אומרים, להכיר טובה, לא מכירים ועוד מחזירים לך רע על טוב. אנשים כאלה צריך לזהר מהם. התורה אומרת, תיזהרו מאנשים כאלה. יש לי בחור, מתוק. איש פשוט, מה זה איש? ענב. אני אומר, תגיד לי, רק תענה לי, למה אתה כל החיים עוזר לפלונית הזאת? למה? הוא מכספי מעשר שלו, הוא נותן לאיזה משפחה. עכשיו, מה הוא מרוויח? 9,000 שקל. והוא אומר לי, רבנו, אני 900 שקל בחודש, אני נותן לפלונית אלמונית. למה? תראה איזה מתוק, אני אומר לו, פלוני, רק תגידי למה. הרבה חודשים, ישב איתו, הוא לא רוצה להגיד לי. אמר לי, אבל אם זה יחזק את עם ישראל, אני מוכן שתגיד. הוא אומר שאני הייתי ילד קטן, היום בן 44-45. הוא אומר שהייתי ילד קטן, לאבא שלה היה עגלה, בסטה. הולכים איתם נייד, שמים באיזה מקום, מקפלים, חוזרים הביתה, שמים את זה באיזה וב באוטו ונוסעים. הוא אומר, ואני בתור ילד, שהייתי בא לבסטה, הייתה תקופה לא פשוטה. אז אני הייתי בא לבסטה הזאת, קונה ממנו. בזמן שאני הייתי קונה ממנו, אז אני הייתי לוקח מהזה שלו ככה ושם בכיס. אני הייתי קונה ממנו משהו באיזה, נגיד, 3 שקל, וגונה ממנו איזה 8 שקל. הוא אומר, ויום אחד קלטתי שורה שהכנסתי לכיס, והוא לא אמר לי כלום. מילה הוא לא אמר לי. הוא אומר, גדלתי לו, חלפתי אליו, אמרתי לו, תגיד לי, אני חייב לשאול אותך. אתה יודע שהייתי ככה גונן לך שהייתי קטן? אמר לו, הייתי מחכה לך שתבוא לגנוב. הייתי שואל, מתי יבוא הבן של פלוני? תגנוב קצת. אני ידעתי שאין לכם מה לאכול. לתת לך התביישתי. כשגנבת הייתי שמח. אמרתי לו, טוב, איך קשור הסיפור הזה לזה? הוא אומר, זאת שאני עוזר לה, זה הבת שלו. זאת שאני עוזר לה, זה הבת שלו הקטנה. אני כל חודש מרוויח 9, רבנו 900 שקל, אני שם לה מעטפה מתחת הדלת. הוא אומר, אני מחכה למזכורת לא בשבילי. השם מדי בשבילה. הכרת הטוב. אבא שלה ראה אותי גונב, לא אמר לי מילה. איפה הכרת הטוב? כמה צריך לא לשכוח טוב שעשו לנו? לוס אנג'לס, יש הבדל בין ברכה והצלחה. שניהם לא דומים. שלא תבינו לא נכון. יש ברכה ויש הצלחה. ההבדל הוא גדול. הצלחה זה השגתי מה שרציתי. קניתי את מה שחלמתי. אני חלמתי על איזה רכב, השגתי אותו, זה הצלחה. אני חלמתי על בית עם ברכה ויש לי, זה הצלחה. מה זה ברכה? ברכה זה האם יש לי נחת ממה שהצלחתי להשיג. את זה לא לכולם יש. להרבה אנשים יש בית, אבל לא בא לו לחזור הביתה. להרבה אנשים יש אישה יפה שהוא רצה להשיג אותה, אבל אין לו שנייה אחת יפה איתה. הוא הצליח, אבל אין לו ברכה בהצלחה.
לכן בחיים אדם שרוצה לבקש משהו מהקדוש ברוך הוא לעצמו, אל תבקש הצלחה, תבקש ברכה. כי אם תהיה לך ברכה, יהיה לך הצלחה. אבל לא אם יהיה לך הצלחה, יהיה לך ברכה. כי הרבה אנשים הצליחו בחיים ואין להם ברכה. אבל אני רוצה להגיד דווקא לחבר הצעירים שיש כאן. אני יודע שחלקכם היו צריכים ללכת איזה מסיבה וויתרו היום ברוך השם. אני יודע שחלקכם פה השתבח שמו לעד, עשיתם מסירות נפש ובאתם לשיעור הזה. אם יש בעולם מושג כזה, ויש, של אדם מבורך, שימו לכם בראש, זה רק אדם שיש לו הכרת הטוב. אין דבר כזה מבורך בלי הכרת הטוב. אולי יש לו הצלחה, אין לו ברכה. בלי הכרת הטוב, אין ברכה בחיים. ואני רוצה להגיד לכם משהו. ההכרת הטוב הכי גדולה בעולם צריכה להיות לשלושה. זה הקדוש ברוך הוא, זה ההורים שגידלו אותנו, ואני חוזר ואומר גידלו אותנו. ואני לא סתם אומר גידלו אותנו. כי יש הורים שרק הביאו אותנו. יש הורים שרק ילדו אותנו. לצערי לא גידלו אותנו. אז אם יש הכרת הטוב למישהו בעולם הזה, זה להורה שגידל. ואני רוצה להגיד לכם, החיים על בשרי לימדו אותי, שאבא זה לא מי שהביא, אמא זאת לא מי שילדה. אבא ואמא זה מי שנתנו הרבה אהבה, גידלו, תמכו, והיו שם בשבילך. ואם יש לך אבא שגם ילד אותך וגם גידל אותך וגם חינך אותך, כל החיים תהיה עבד לרגליים שלו עד שהוא ימות. כי אם לא תהיה כזה, אתה תמות בלי שום ברכה בחיים שלך. כי לצערי שולחים למסעדה, יודעים לתת טיפ $200 למלצרית שאתה מכיר אותה 20 דקות. אבל לאמא שלך, ש-20 שנה מאכילה אותך, מתי פעם אחרונה קנית מתנה קטנה? $200. לצערי יש הכרת הטוב למלצרית, הכרת הטוב למסעדה, הכרת הטוב למי שהביאה לך כוס מים אצל איזה משפחה שהיית בערכו אותך. 100 פעם אתה אומר תודה. מתי פעם אחרונה אמרת תודה לזאת שגידלה אותך, לזאת שחינכה אותך, לזאת שלא ויתרה עליך? אנחנו בדור היום שהבת שלי הקטנה שאלה אותי, אבא, למה אבא צריך לקנות את הבן שלו מהכהן? נולד לי נכד לפני כמה חודשים, והחתן שלי עשה פדיון הבן. אז הם הביאו כהן, לבדות את הילד, קנה ממנו את הילד. הכהן שאל אותו, מה אתה רוצה? את הילד או את הכסף? אז החתן שלי אומר לו, איזה שאלה, ברור שאתה ילד. הוא אומר לו, בטוח? ילד או כסף? אומר לו, מה, ברור שאתה ילד. אומר לו, טוב, תשלם. תשלם, קח את הילד. אני קורא לכם את זה מהפסוקים. רבותינו אומרים שאחד מסימני הדור האחרון זה שאנשים מעדיפים כסף ולא את הילדים. הם מעדיפים את החיים שלהם ולא את החיים של הילדים. הם מעדיפים, אני רוצה לדאוג לעצמי ולא לילדים. אני יש את קריירה, אני אפתח קריירה, אבל אני לא יש שם של הילדים. אני אעשה למען עצמי, אני צריכה לדאוג לעצמי, אני צריכה להוציא את עצמי. איפה הילדים? לא כבדורות הראשונים, שבכל מהכל היו הילדים להורים. אמא בלי ילדים לא זזה לשום מקום. אמא, החיים שלה זה הילדים. היום אישה, אני הבאתי אתכם, תעתי לכם, עכשיו זה תורי, עכשיו זה הזמן שלי, עכשיו זה לנפש שלי. מה עם הילד? אתם יודעים כמה ילדים בינינו מסתובבים יתומים ויש להם אבא ואמא? כמה ילדים בינינו רוצים יחס מההורים וההורים שלהם חיים ואין להם יחס מאבא ואמא? כמה אנשים פה שיש להם אבא ואמא ששומעים אותם ומדברים איתם, נשקו להם את הידיים ואת הרגליים? תנשקו להם את הידיים ואת הרגליים 100 פעם ביום. זו זכות שיש אבא ואמא. לא לכולם יש זכות כזאת. בדור שלנו לא לכולם יש זכות כזו. אם יש לך אבא ואמא אוהבים דואגים, אל תעזוב אותם בחיים. לצערי היום זה הזוג הכי נשכח שיש. זה האנשים הכי פחות מוערכים שיש.
מי היום שומר על אבא שלו שהוא זקן בבית? תראו לי כמה, ספרו לי אותם. נו, תתחילו, ממי שאתם מכירים. בבקשה. מי, נו? כמה אנשים לוקחים את האבא הזקן או אמא הזקנה ושמים בבית, שומרים עליהם ומטפלים בהם? ספרו לי כמה אתם מכירים. נו, יו, אני גאה בו. כמה עוד? נו? מעט. יצא לי חצוף אחד מרמלה. חשב אני איזה נחנח. מצא למי להגיד את זה. טוב שהיה לי כובע. אם הייתי רק עם כיפה הייתי נוגח בו. מצא על מי ליפול. מצא על מי ליפול. אמר לי, תגיד לי, אתה לא נמאס לך? אמרתי לו, למה? כל שבוע פעם אחת לפחות כיבוד הורים. אמרתי לו, נכון, פעם בשבוע כיבוד הורים. מה, לא, לא, לא נמאס לך? אמרתי לו, אתה לא זה שיצאת לי באמצע שיעור? הוא אומר, כן, אני שאתה מדבר על כיבוד הורים, אני לא רוצה לשמוע אותך. חצוף, אמרתי לו, למה? אמר לי, כי אתה קיצוני בזה, אתה הכל אבא, אמא, אבא, אמא, אבא, אמא. אמרתי לו, נכון, מה זה, הכל אבא, אמא, מה זה, אם לא אבא, אמא, איפה אנחנו היינו היום? מי אנחנו בי אבא ואמא? אמר לי, אמר לי, כן, אבל אתה מגזים. אמרתי לו, במה הגזמתי? הוא אומר שצריך לגדל את ההורים בבית. ברור, אמרתי לו, מה זה? כן, אבל אבא שלי, אני אתן לך דוגמה, אמר לי, אבא שלי עושה צרכים על הספה שלי. נו, ו... אומר, ולאשתי קשה, את ספה חדשה, 30,000 שקל. השם ידיע, אמיתי, אני אומר לכם. ואני גם לא חצת לעבודה, וכולם תקועים, ואין פרנסה, וילדים, זכר, לא חיים. אז מה, מה, איפה אבא שלך? אומר, אבא שלי עכשיו באיזה... באיזה בית אבות, אבל אתה מגזים, מה אני? אמרתי, תקשיב, אני מקווה שאתה לא תבוא לשורים שתהיה אף פעם יותר בחיים שלך. למה? אמרתי לו, שאתה היית קטן, גם אתה עשת הצרכים. אף אחד זרק אותך מהבית. כשאתה היית קטן, אבא שלך לא עבד בשבילו, עבד בשבילך. אתה עוד עובד בשביל עצמך. קצת למען אבא שלך לא היה מוריד. תתבייש לך, אומרת הגמרא, לא מציתי הבדל בין תינוק לזקן. מה הוא צריך, זה צריך. תינוק צריך טיטולים, גם זקן. תינוק צריך שיאכילו אותו, גם זקן. תינוק צריך שידברו איתו, גם זקן. תינוק צריך שיוציאו אותו לטייל, גם זקן. תינוק צריך שירימו אותו שנופל, גם זקן. שיקלחו אותו, גם זקן. כשהיית תינוק עשו את זה למענך, נכון? כן. אז עכשיו הוא זקן, למה אתה לא עושה למענו? יא כפוי טובה. כפוי טובה. כפוי טובה. אתה יודע, יצאתי מכאן, יום חמישי, ודיברנו על הכנסת ספר תורה וספר תורה, דיברנו על הנושא הזה. למה ילד מכניס ספר תורה למען ההורים שלו? תעני לי, אתה אלירן האהוב שלי. למה אדם מכניס ספר תורה? בוא נהיה כנים. אנחנו מתים על התורה הזאת, מוכנים למות למען התורה הזאת, אנחנו חיים את התורה הזאת, מדברים את התורה הזאת. אנחנו לא מביאים מספרי... מהתורה. ואני שואל שאלה, למה אדם עושה הכנסת ספר תורה? הרי יש... מיליונים של ספרי תורה בעולם. יש בתי כנסת 40 ספרי תורה, מוצאים פעם ב-40 שנה את הספר שהוא הכניס לפני 40 שנה. נו. אתה יודע כמה זה לכתוב ספר תורה? עם האירוע שאתה עושה ועם הכל, אתה מגיע ל-250 אלף שקל במינימום. מי שעשה הכנסת ספר תורה יודע. זה מינימום 250,000 שקל. נו, ובאו אנשים, אכלו, אתה לא יודע, בירחו, לא בירחו. נו, באו, מחאו לך כפיים, אשריך, הכנסת ספר תורה. נו, והספר תורה הזה מחר נכנס לבית כנסת, מי יודע מתי יקראו בו? ואני אומר, תראה מה זה. הרי כשאדם עושה משהו לעילוי נשמת מישהו, במיוחד להורים שלו, תחפש תמיד איך אני מטיב עם ההורים שלי. כשאדם עושה שיעור לעילוי נשמת האבא, אמא שלו, תחפש איך אני מטיב להורים שלי. האם הכנסת ספר תורה זה ההטבה הכי טובה להורים? אני אומר לכם ש... קראת את הספר שהבאתי לך? קראת? איך הספר? מרגש? ילד, בחור, צעיר, לא משנה מי שקורא אותו, זה מזיז לו משהו? הוא יכול פתאום להיזכר איזה אמא טובה יש לו, או להתקשר לאמא שלו לבקש סליחה, או... יכול? תאר לך שבסכום של הכנסת ספר תורה, היינו לוקחים את הספרים האלה, מדפיסים אותם ומחלקים לכל הילדים בארץ, לכל החיילים בארץ.
וחייל היה, או ילד היה קורא את הספר והיה מתגעגע לאמא שלו, או מבין, לא הרחתי אותה מספיק, קבל על עצמי לעשות כבוד לאמא שלי. אחד כזה מקבל את זה, לא השגת מה שהשגת בשום מקום אחר. הרי אדם עושה שיעור לנשמת אמא שלו, לנשמת אבא שלו. מה אתה מחפש שיגידו? תודה לך, או שיעשו טובה לאבא שלך שלמענו עשת את השיעור הזה? אדם צריך לדעת בחיים, איך אני מכיר טוב למי שעשה איתי טוב? אני אומר לכם, בדור שלנו, לארגן שיעור תורה בכל נושא שהיית רוצה שאחר יתחזק בו, שהיית חלש בו, זה יותר גדול מהכל. יש לי בחור שאבא שלו לא הניח תפילין. אז ארגן שיעור על הנחת תפילין. אמר, כל השיעור הזה נשמע את אבא שלי. למה? אבא שלי לא הניח תפילין, אבל היה לי אבא טוב. לא הניח תפילין. בשיעור לקחו איזה 6-7 אנשים הנחת תפילין לעצמם. כל זה למי? למען אבא שלו. בחיים לא הניח פעם אחת. במתים כל יום 7 פעמים. זה הכרת הטוב. הכרת הטוב זה איך אני מחזיר טוב על הטוב שעשו לי. איך אני מטיב עם מי שהטיב איתי. איך אני עושה טובה למי שעשה איתי הרבה טובות. הרי אנחנו בעולם הזה חיים מטובות וחסדים. תקראו את כל הספרים. אנחנו בעולם הזה חיים עושים טוב אחד לשני. עולם חסד ייבנה. אברהם אבינו לימד את כולם מה זה לעשות טוב. אנחנו חיים בעולם הזה מהטוב אחד של השני. רק שלא נהיה כפויי טובה אחד לשני. כי לעשות טוב זה דבר גדול. להחזירה זה עונש גדול מאוד. אני אומר לכם, דבר אחד, לוס אנג'לס אחרי הערב הזה פה ביחד. דבר אחד אני רוצה ממכם. לא הרבה. מי שעשה איתכם טוב, אל תשכחו לו את זה אף פעם. כי בסופו של דבר העונש של זה שלא מכיר טובה, זה לאבד את זה שעשה איתו טובה. וזה העונש הכי גדול. עשו איתך טוב, אל תהיה כפוי טובה. הצילו אותך, היום בדור שלנו לצערי, איזה דור נהיינו. היום אתה מציל מישהו מטביעה, אתה מוציא אותו מהמים, הוא כבר בחוץ. איך שהוא בא לצאת, הוא מושך אותך שתטבעת. במקום לצאת ולחבק אותו, להגיד תודה, הוא מושך אותך שתטבעת. כמה צריך להיזהר מזה? אם יש דבר אחד שצריך להיזהר בנו ביותר, תיזהרו מאנשים שהם כפויי טובה. אם אתה רואה מישהו לא מכבד את ההורים שלו, תיזהר ממנו. אם הוא לא מכבד אותם, הוא גם לא יכבד אותך. אם אלה שנתנו לו חיים, הוא לא מחזיר להם טוב, מי אתה של 3 ימים חבר שלו, שבועיים חבר שלו? מי אתה שיחזיר לך טובה? גם לך, גם בכל יקפור. יש לכם אבא ואמא. אל תוותרו עליהם אף פעם. במיוחד הורים שלא ויתרו על ילדים. שלא תוותרו אתם עליהם. אני אומר את זה ואני אגיד את זה כל החיים שלי. בבית משפט שילשינו עליך או יתבעו אותך, זה אף פעם לא יהיה אבא שלך. זה יהיה החבר שלך, זה יהיה המעביד שלך, העובד שלך, זה יכול להיות אשתך. זה לא יהיה אבא שלך. אל תמחרו אותם. אל תוותרו עליהם. תזכרו את זה. באה לי בחורה לא מזמן בשיעור במעלה אדומים וסיפרה לי מה בעלה עולל עשה לה. כאב לי לשמוע, ממש חרה לי לשמוע שאנשים מחזרים, אין להם טיפת רחמים, חושבים שאישה זה איזה שק חבטות שאפשר לחוות בו, טיפת כבוד לנפש של הבן אדם אין. ואז סיפרה לי ושאלת את השאלה, אז היא אמרה לי, אבא שלי, ברור שאבא שלי. ואז הבנתי שלא משנה מה עשי בעולם הזה. יש אחד שבחיים לא יפגע בבת שלו. יש אחד שבחיים לא ימחור את הבת שלו. יש אחד שבחיים לא ייתן שיפגעו בבת שלו. וזה אבא שלך. זה מה שהבנתי. הבעל יכול לבגוד. הבעל יכול להקות. הבעל יכול לא יודע מה להיות. יש אחד שלהם חור, זה אבא. אבא מוכן למות למען הילד שלו.
אבא מוכן למסור את הראש שלו למען הילד שלו, להוריד דברים למען הילד שלו. ולצערם ילדים, אין להם אפילו תודה להורים שלהם. עזוב שלא מורידים דברים למענם. אבא לא רוצה שילד יוריד דברים למענו. רק תגיד תודה שהייתי מוכן למות למענך. תגיד תודה שאני חי למענך. זה מה אני רוצה. אני בחיים למדתי, אם יש לי בחור, חבר, מישהו, שאין לו כבוד להורים שלו, גם לא לו כבוד אליי להתראות. למה הגמרא אומרת שצריך זהירות רבה בהורים של אשתך? בהורים של בעלך. למה? למה? מהכרת הטוב. אם אתה רואה קלה שלא מכבדת את חמתה, יש לה בעיה בהכרת הטוב. אם אתה רואה חתן שלא מכבד את חמו, יש לו בעיה בהכרת הטוב. סכנת נפשות. סכנת נפשות. הגמרא מבטיחה, מי שחתן טוב, יהיה גם חם טוב. מי שחתן רע, יהיה גם חם רע. זכרו, זה קחו את החיים שלכם. מי שאתם מכירים, חתן טוב, הוא גם חם טוב. נו, קחו, תקחו עכשיו את החיים, תעשו אחורה, גלגל אחורה, כל מי שאתם מכירים. חיד בעלך, חתן טוב, הוא יהיה גם חם טוב. תקחו חתן רע, הוא גם חם רע. איפה הכל מתחיל? הכרת הטוב. אדם טוב, עם הכרת הטוב, עם נפש טובה ועם מידות טובות. מי שלמד בן איש חי חוקות נשים, ספר קטן, יודע שאישה צריכה לכבד את חמתה כאילו זאת אמא שלה. לקרוא לה אמא. היום קוראים לה חמה בשם שלה. שומע, ציפי? שומע, טרוטי? איזה דגיל לי, אתם משוגעים. אני אשתי תקרא לי אמא שלי, סופה. זה הסוף, שלה. מה קרה לך? אנחנו כמו שוגעים. איזה מה אתה? שוגעת? מה פתאום? איפה הולך? מה זה חברה שלך מהגימה? מגן חובה? שומעת סופי? מה שומעת סופי? זה הסופי שלך. דספידניה, מה קרה לך? זוזי. מה פתאום? אין כבוד. ילד קורא לאבא שלו, שומע, בוא רגע, אין דבר כזה. זה לא חבר שלך. הילדים שלי בחיים לא קראו לי, אבא, שומע, אבא, שומעים. אבא, אתם צריכים, אבא, אתם רוצים, אבא, אתם יוצאים, אבא, אתם באים. אבא, מה אתם אומרים? מי שגדל ברוסיה, בברית המועצות, שם קיימו יותר את ההלכה הזאת מאשר היום. למה? למבוגר לא מדברים בלשון תי. תי זה אתה. וי זה אתם. אין דבר כזה לדבר לאדם מבוגר, אתה. ילד שהיה אומר למורה שלו, למורה שלו, אתה שומע? עונש. וי, אתם שומעים? מורה זה לא חבר שני, זה לא גוף, אתה לא מדבר אליו בישירות, אתה מדבר איתו, מדבר איתו גוף שלישי. היום איבדו את הכבוד הזה, היום יש חצופה שיכולה להגיד לך, לבחור, להגיד לו, זהו, אני או אמא שלך. תגיד לי, אם את שוגעת, מה זה, מה נראה לה, מה זה, זה, מה אני ברולטה, אני או אמא, מה זה? All in. All out. All out. מה זה הדבר הזה? תגיד לי, אלירן, השתגענו. ככה מה זה? זה הפך. לא משנה מי החמה שלך. לא... אמא שלי פעם אמרה לי שהייתה לה חברה כמו אחות, והייתה לה חמה רעה. מה זה רעה? יעני, נכון בסרטים של הוליווד? יש את המחשפות? זו הייתה החמתה. מחשפה, אמא לה. אמא לה ואבא לה. היא אומרת, ובסופו של יום הייתה עושה לה כבוד ומכבדת אותה מאוד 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 מאוד. וזכתה שהייתה נשואה לבעלה 71 שנה. זכו להביא 12 ילדים. וזכתה לכבוד רם ונישא מבעלה ומהילדים והנכדים והנינים. למה? יש כבוד. יש גבול שלא עוברים אותו. יש פה איזה קו אדום שלא חוצים אותו. זה ההורים של, של אשתי, ההורים של בעלי. אוי ואבוי לנו. צובלת, קשה לך, אני מבין. האמא שלי לא טובה לך, אני מבין. תחמדי אבל. תחמדי, זה אמא שלי. נכון, יש חמות, אני יודע, אולי יסתם. חמות, אש. שורפות כל מה שזה. יש לי עכשיו, סיפרתי בעפולה.
חמה נכנסה לבית, זה טמטום, זה פיגור, זאת אחת שצריכה תרופות של סוסים. זאת אחת צריכה לקפוץ לבריכה מגובה 7 מטר שהבריכה בלי מים. אני אומר לכם, זאת לא נורמלית. נכנסה לבית שלך של הבן שלה, ואומרת לבן שלה, בחיים הבא שלו אני רק ככה. אתם לא גדלתם ככה. אצלי הכל היה מתוקתק. אני לא מאמינה שאתה גודל בסירחון, איזה חיים של אבא שלי, חיים של אמא. מה, את נורמלית? ככה אומרים לבן שלך, מלעיטה את הבן שלך הלכה לבית, אשתו. אז היא לא כמוך מתקתק את הכל, והיא לא נקייה כמוך. למה לעשות רע לאנשים? למה להתערב? אסור להתערב לאנשים בך, אסור להתערב, אסור להתערב. הורים שמתחילים להתערב לחיים של הילדים שלהם, גמרו את החיים של הילדים שלהם. גמרו את החיים, לא להתערב. אסור להתערב. מי שחושב שכל המשפחתיות הזאת של אחד בתוך השני כל היום זה בריא, זה חולה. זה חולה. מי שחושב שלחיות זה בתוך... אני יושבים אצלי במשרד סיפורים, שם ירחם, אלירן, חיים שלי, איזה סיפורים אני שומע במשרד. אני השיעורים שלי זה תמיד כבולע או כך פולטו. מה אני בולע כל היום, אני פולט בשיעור. איזה סיפורים. למה את מתערבת? מה אתה מתערב לילדים שלך בחיים? אני ילדה שלי נשואה שנה והבן שלי... לא שואל אותו מה. אני יודע דבר כזה, ילד שטוב לו? לא אומר, ילד שרע לו, בא מספר. ילד שלא טוב לו, הוא מספר לך שלא טוב לו. ילד שטוב לו, הוא לא מספר לך כלום, הוא גם שואל לך מה נשמע מרוב שטוב לו. מה שלומך? למה אתה לא מדבר איתי? מדבר איתך, אמא. למה אתה לא מספר לי? אמא, מה אנחנו פה? דץ ודצה? מה הסיפורים? איזה סיפורים, אמא? לא, אני רוצה לדעת מה קורה. מה קורה? סבבה. לא, לא יכול להיות שסבבה. תמיד יש משהו לא טוב. זה אצלך יש משהו לא טוב. לא, יש, אין מושלם. בואו, אתם לא הזוג הראשון בעולם. כולם רבים. זה משוגעים. אמא מצאה בכוח שנריב. לא, אני רוצה לדעת. מרבה דעת, מרבה מחור. למה לדעת? למה? אז הטעות הכי גדולה של זוגיות זה לספר להורים את הרע שיש לך בבית. מה קורה? האמא שלך, האבא שלך, ישנו את בעלך. מחר את תסתדרי עם בעלך ואת תגידי חיים שלי, ואבא שלך עוד שנייה נוגח בו. איזה טמטום. בעל מספר לאמא שלו, ואמא זה בשבילה הבן זה הכל. בעל ספר איזה אישה יש לו רעה, מה זה רעה, נמאס לו כבר. ואחרי יומיים מסתדרים. אחרי יומיים הוא ואשתו זוג רומאו ויוליה. ואמא שלו יושבת בשולחן מסתכלת עליה ככה. תביאו לה, תביאו לה. לא, לך איתי קחי לבד. ועכשיו הבן מה אומר לי אמא שלו? ככה תיכנסת לך לכלה שלך, ככה את עם אשתי, מה איפה בוא? היא אומרת לו, מי שיפגע בך, אני אגמור אותו. אבל אנחנו בסדר, אני מת עליה, אישה טובה. והאמא לא שוכחת לפני יומיים איזה קללות הוא קילל אותה. איזה טעות זו, אלירן, איזה טעות זו. אני אומר לזוגות, תקשיב, עד שאתה לא מתגרש, אמא שלך ואבא שלך שידעו שאתם זוגיונים. החלטתם להתגרש? פתח את הכל. אבל אין דרך חזרה. אין דרך חזרה. יופי, יופי, תפסו. אשתך תפסו. עשי, אבל זה ככה, היום, אתה יודע, אני אגיד לך משהו. אחד הטעויות הכי גדולות של הורים בחינוך הילדים ובמשפחתיות זה לנסות לאחד בכוח תמיד ביחד. זה טעות פטלית. צריך שיהיה כבוד בין האחים, אבל לא צריך בכוח שיכבדו ויעבור אחד את השני. ברגע שהורים רוצים בכוח את האחים ביחד, הם מאבדים את הביחד. הם מאבדים את הביחד.
ילד צריך להתגעגע לאח שלו. ילד צריך לרצות לשבת עם אח שלו. ילד לא צריך שיושיב אותו בכוח עם אח שלו. דע לך, כל דבר בלחץ ובכוח, בסוף אף. אתה יודע איך כדור יוצא מאקדח? אחרי שנלחץ לו קפיץ. שאתה לוחץ על מישהו, בסוף יוצא מזה משהו רע. מישהו ימות מזה. אף פעם לא בכפייה. לא חינוך בכפייה, לא תורה בכפייה, לא חברות בכפייה. שום דבר אל תעשה בכפייה. כפייה מביאה ההפך. לכבד מישהו בכפייה, הוא ישנא את מי שרצה שהוא יכבד. ממש לא. יש דרכים אחרות. אדם צריך לדעת. החיים האלה זה בית ספר. ובבית ספר הזה היום לעשות טעויות זה מאוד ביוקר. זה עולה ביוקר. זה לא כמו פעם. פעם היינו עושים טעויות, ישר מתקנים. היום על טעויות ישר משלמים. לא ממתינים איתך. לכן, לוס אנג'לס, כל מי שפה יושב, שומע את השיעור הזה שלי, בבית, מקשיב לשיעור הזה. אני לא מבקש מכם שתיקחו יותר מדי או הרבה. תיקחו רק את הדברים שאליהם הגעתי. זה שאם יש לכם חבר טוב, שיחת חברים טובה, תמיד עוזרת לנפש. אם יש לך מישהו להתייעץ איתו, לשבת איתו, אבל לא שהוא יהיה טוב ומבין ממך. שאתה מרגיש שהוא חבר שלך. שאתה מרגיש שאני יכול לדבר איתו ולקבל ממנו השראה. לקבל ממנו איזושהי תובנה. לקבל ממנו איזושהי הקלה. זה יותר טוב מכל סמים ואלכוהול שתביא לך. חבר טוב, יותר טוב מהכל. ואם יש לך חבר כזה, זכית. שמור עליו. אל תאבד אותו. תהיה נאמן לחברים שלך. תזכרו את זה. ואם יש לך רב כזה, שיודע להחזיר טובה על טובה, שיודע לכבד, זכית שעשת לך רב וקנה לך חבר. כי היום לצערי, אני אומר את זה ואמרתי את זה פה ביום חמישי, האנשים הכי מסוכנים לעולם היהדות זה רבנים. הכי מסוכנים ליהדות זה רבנים. אין מי שהורס את היהדות יותר מרבנים. מהרסייך ומחריבייך ממך יצאו. מי שהורס את התורה זה אלה שנראים לך קדושים וצדיקים. גמרו את התורה. הפכו את האנשים לעבדים. הפכו את האנשים לחייבים להם. שאיבדו אנשים. גרמו להם להימחק. והם צדיקים. להיזהר בזה. נצרק את זה בשיעורים שלי. להיזהר בזה. לא כל אחד שנראה צדיק הוא צדיק. ולא כל אחד שיודע לדבר יפה הוא קדוש. תזכור את זה. לדבר יפה כולם יודעים. לדבר, אם אתה תלמד, אתה גם תדע. ידיעות באות בעקבות למידה. אבל יראת שמיים ומוסר זה הערכים של האדם. אם אין לו אותם, לא שווה כל מה שהוא יודע. לכן, אם יש לך חבר שהוא גם הרב שלך, גם חובר אליך, או אתה לא מרגיש עכשיו שיש מישהו פה מעליך, אומר רבי נחמן, זו שיחת חברים. אם אתה יכול לשבת עם הרב שלך ולדבר איתו, ולפתוח בפניו, ולספר לו את הכי איכסה שלך, ולדבר מהכי למטה שלך, ולדבר מהכי, והוא מקשיב לך, והוא זורם איתך, והוא גם מכוון אותך, ואתה אומר לו את הכאב שלך, והוא מחבק אותך, והוא מספר לך את הרעש שלו, והוא מבין אותך, ואתה מספר לו, והוא מחבק אותך, ואחר כך הוא גם שם אותך באיזה מקום שבסוף הוא צריך להיות שם, כי זה הכי טוב לו, זה החבר הכי טוב שלך. על אחת כמה וכמה שהוא בן תורה, באמת ירא שמיים. זה נקרא, עשה לך רב וקנה לך חבר. שהוא חובר אליך, הוא לא דוקר אותך. היום יש אנשים לצערי, רבנים משתמשים בשם שלהם ובגדולה שלהם, או בידע שלהם, לשעבד אנשים, לגמור אנשים. אפשר לגעת בו, אפשר להתקרב אליו. זה דבר. ממתי הייתה תורה כזאת? מה פתאום? זה לא תורה. לכן, קחו את השיעור הזה, כמו שהוא, על שיחת חברים, על הכרת הטוב, על העניין של ההורים. אל תהיו כפויי טובה. אל תהיו כפויי טובה. אני מכיר בן אדם אישית, מקרוב, שהיה חי עם אישה שאין לה הכרת הטוב בגרם.
לא יודעת מה זה הכרת הטוב. לא משנה מה אתה נותן לה ועושה לה, כאילו נתת לו כלום. לא משנה מה קנית לה, היא תשיג לך הבנה שקנית לה, בגלל שקנית גם לבת שלך או לא משנה מה. כלום מה שאתה עושה לה, לא טוב לה. מי שאין לו הכרת הטוב הוא כפוי טובה, הוא נשאר בסוף בלי כלום. גם אם הוא חושב שיש לו הכל, אין לו שום דבר. בחיים זה כלל. אתה מאבד, ואז אתה מתחיל להאריך. וכשאתה מתחיל להאריך ונופל לך הסימון, כבר אין טלפון ציבורי בחוץ. אין איפה לשים הסימונים. תדע לך, זה כלל בחיים. כלל בחיים. כלל בחיים. הכרת הטוב, מי שאין לו אותה, אין לו כלום. אין לו שום דבר. אני מכיר גברים שהאישה שלהם עושה להם מעט, אלף פעם אומר לה תודה, מעריך אותה. ויש כאלה גברים, האישה עושה להם הרבה, דבר קטן לא עשתה להם, הופך את הבית. יש לי עכשיו בחור כזה, בחור מפרדס חנה. הפך את הבית בשבת. למה? שכחה להדיק את הפלטה. הכינה לו שלושה סוגי בשר, שלושה סוגי דגים, 400 סוגי סלטים. שכחה להדיק פלטה. הפך לה את הבית בשבת. זה הגיוני. זה בן אדם שהוא לא בן אדם. אין לו הכרת הטוב. אתה מבין? באים לי אנשים לפעמים מתאדרים, אני גבר טוב, אני לארג', אני לארג', אני אקסטרה לארג'. אשתו אומרת לו, איזה אקסטרה? אקסטרה לארג'. הוא 4 אקסטרה לארג' לעצמו. בבית הוא אקסטרה, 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 שמאל. מה זה שווה גבר עושה למען עצמו, למען החברים שלו, לא עושה למען אשתו? איזה גבר זה? מה זה שווה גבר מחייך לכולם בחוץ, אבל הבית שלו לא נותן חיוך אחד לילדים שלו? איזה בן אדם זה? מה זה שווה אימא בחוץ, חיוכים, נחמדה, היא טובה, כולם אוהבים אותה, מלאך, בבית מלאך הבלה. מה זה שווה? מה זה שווה שאתה בחוץ, זהב, מרחם על ילדים שלו שלך? בבית הילדים שלך אתה לא מרחם, מה אתה שווה? התורה זה פנימיות. התורה שים לב, היא תמיד בפנים. בתוך היכל, בתוך ארון, היא תמיד פנים. אף פעם לא תראה ספר תורה פתוח נשאר, לא משאירים. סוגרים ספר, סוגרים את היכל. כי לצערי היום נהיינו אנשים חיצוניים. אוהבים להראות שיש לנו הכל, אבל בפנים אין לנו כלום. מה זה שווה? מה זה שווה שאת נראה טוב ויש לך נפש רעה? מה זה שווה שיש לך אישה יפה והיא רעה? עדיף שתלך אישה נעה. אבל טובה. דע לך, לא כל אישה יפה היא אישה טובה, אבל כל אישה טובה היא אישה יפה. מה יפה בבן אדם זה הכרת הטוב? הלב שלו. הלב שלו. הלב. אם אין לב, אין יהדות. אם אני לא מרחם עליך, אין יהדות. איבדנו. אני אומר לך משהו על מה שאמרת. ואני אומר לך את זה כאן קבל עם וידע. מי שמחפש צדק, אין צדק. ומי שאשם בו זה אנחנו. מי שאשם בזה שאין צדק זה אנחנו. אנחנו לא עושים צדק. תראה כמה העולם הזה הכל הפוך בו. כמה הכל. ומי אשם בהפוך בו? אנחנו. אנחנו. שאין לנו הכרת הטוב לקדוש ברוך הוא ולבני אדם. אנחנו שהשם נתן לנו, ואנחנו עושים זה הפוך מה שצריך לעשות. הולכים, בזבזים את זה על שטויות, במקום על דברים שנשארים שלך לנצח. על הבלים. על הבלים. כך כל אחד ואחד כאן, לא יודע מה הוא קיבל מהשם, וכמה הוא קיבל, ומה השם נתן לו. ותראה מה הוא מחזיר לקדוש ברוך הוא בחזרה, כל אחד יש את החשבון שלו. מה החזרתי לקדוש ברוך הוא בחזרה? על כמה מבזבזים אנשים, על כמה זורקים, על כמה דברים שורפים. על כמה דברים נותנים. ולדבר האמיתי שזה תורה וחסד, עושים חשבונות. נתתי מספיק. אתה יודע, שלושה בגמרא היו יותר עשירים מכל העולם כולו. זה נקדימון בן גוריון, ציצית הכסת וקל בסבוע. אומרת הגמרא, החילו 21 שנה במצורת ירושלים. כל ירושלים מיליונים. שלושתם לקחו על עצמם, אין אוכל, אין כסף, כל האוכל עלינו. אומר המדרש, לא שלוש פעמים ביום. 4 סעודות ביום, כיד המלך. ובשבת לא 4 סעודות, 5-6 עם קינוחים. 21 שנה.
אומרת הגמרא, ובסוף שלושתם התרוששו מכסף. כולל מרתה בת ביתוס. מרתה בת ביתוס, היה לה עגלות שלמות, בתים שלמים מלאים בזהב ויהלומים. אומרת הגמרא, נשארו מרוקנים מכסף. שואלת הגמרא למה? ציצית הכסף, אומרת הגמרא, היה הולך על ציצי, הולך על שטיחים, היה עובר על השטיח, היום גלגלים את השטיח, נותנים לבתים מתנה. היה עובר, היו לוקחים את השטיח גלגלים, נותנים לך מתנה. שטיח של מיליון דולר, בד מצרי, פול שרוק. קל בסבוע, כל מי שהיה רעב כמו כלב, אוכל אצלו, יוצא שריע. בסוף בא רבי עקיבא, אחרי שחזר מ-20 אלף תלמידים, נתן לו חצי ממונו. נקדימון בן גוריון, נגדה השמש בשבילו. נשארו בלי כלום, הבת שלו הייתה מחפשת אוכל בכפר ערבי, מתוך פחים של גלינים, של צועה, של ערבים, הייתה מחפשת אוכל. שואלת הגמרא למה? נתנו, תרמו, למה? הרי כתוב, שלח לכם אחד על פני המים, כי ברוב הימים תמצאנה. שלושתם תרמו. למה ילדיהם גמרו את זה וככה כמו שגמרו? ציצית הכסף, הילדים שלו היו עניים בסוף. עזרו להם. כן, רבי יוחנן מביא הגמרא, עזרו להם. אבל למה גמרו ככה אני בעניות כזו? אומרת הגמרא שלא נתנו די ומספיק. נתנו אבל לא מספיק מה שהיה להם. אומרת הגמרא, כל אחד עושה חושבנה, כל אחד עושה חשבון. אבל חשבון כמה להחזיר מה שהשם נתן לו הוא לא עושה. כל אחד עושה חשבון, שילמתי על זה, נתן לי זה, נשארתי רווח כזה. כמה נשאר לו מהשם להחזיר לו הוא לא עושה. לכן המצווה הכי יקרה בתורה, שהקדוש ברוך הוא היחידה שאומר תבחן אותי בה, זה מעשר. היחידה שאתה יכול לבחון את השם. תשמור שבת, לא תשמור, אתה לא יכול לבחון את השם. אסור לך. במעשרות כן, כתוב, בחנוני, נע בזאת, אמר השם צבקות, אם לא אפתח לכם את ארובות השמיים והריקותי לכם ברכה, עד בלי די. בחן אותי. שאתה מחזיר לי, מחזיר לילדים שלי, בחן אותי. בזה אני מושך לבחון אותי. דברים אחרים לא. קודם כל, התחזקנו קצת מהשיעור. כן, היה ככה היה בסדר? תודה, תודה, תודה. קהל קדוש. באתי להגיד יפת, יפית. יפית, זכית, השם, ידי. אין לי רע, אני אוהב אותך. שיסן, אני אוהב אותך. שונצ'וק, אני אוהב אותך. אסי, תודה חיים שלי. אסף, המתוק הזה, כולם, כל מי שכאן, תודה שהייתם בשיעור שלי. תודה ששמעתם אותי. מקווה שהתחזקנו. מקווה שניקח על עצמנו להעריך את החברים הטובים שלנו. נקווה, אני מקווה שיהיה לנו קראת הטוב אחד לשני. שלא נהיה כפויי טובה. ובעיקר, בעיקר, בעיקר, את ההורים שלנו. חבדו אותם. נשקו אותם, תחבקו אותם. אל תחכו שהם ילכו מכאן כדי להיזכר שהם היו כאן. תעשו את זה עכשיו, אל תחכו. תרימו טלפון. תגיד תודה רבה, הנה כפרה, אל תוריד את זה בריחה. אל תוריד את זה, תצלם, צלם לי את זה. צלם לי את זה, אל תוריד את זה בריחה, לא יעזור לך. זה לא יורד בריחה היום. כן, כפר, איזה לטוב, איזה מתוקו. זה היה שווה הכל, השם אלי. זה שווה הכל. רבנו, הכל בזכות אלירן. מה שהוא גידל... זה הכרת הטוב, שמגיע לך. נראה נוש, איזה מתוק אתה. אל תרתח, חנון עזריל, אל תרתח. אני מודה לך. אנחנו לא אנשים שיום יום אתה יודע, דקים בשיעור התורה, ועצים לבית כנסת, ותאמין לי שכל רגע שלך אני בטוח ובטוח שיכניס למישהו אפילו דבר הכי קטן. אם הזכרת להכניס לכל אחד ואחד דבר כזה קטן, שנתן את עולם ולא. תודה רבה על כל הזמן, על כל מה שאתה תשאיר. תודה לכם. תודה לכם בשם, בשם אשתי, הילדים שלי, המשפחה שלי, בשם הארגון, בשם הצופים בבית שזוכים לעוד שיעור, בשם כל הקהל הקדוש בלוס אנג'לס כאן, בשם כל הקהל של עם ישראל שצופה, תודה רבה ממני על כל הטוב הזה, על כל השפע הזה, על כל על הכל, על הכל מהכל, שלא חסר פה כלום. הילדים שלי פשוט אומרים לי, אבא, אנחנו מכירים טוב, יודעים טוב, ראינו טוב, מבינים מה זה טוב,
אבל לא דמיינו שיש כזה טוב עד כדי כך טוב. אז אתה יודע, אני אומר להם, אנחנו עושים אחר לווגאס, אז הם רוצים להחליף לנו את הרכב. עכשיו, גם ככה עם הרכב שהביא שם בהתחלה, אמרתי, מה, אני האוטו הזה, יש השם רחם, אני יודע. טוב, רוצים להחליף את הרכב, אמרתי, מה, יש יותר טוב מדבר, מה יש, כאילו? נכנסנו לאוטו, זה לא אוטו, זה היה מטוס. מטוס עם מסאז' בדרך. אני לא הבנתי את הכפתורים. אני לא הבנתי מה קרה בדרך, אמרתי, טוב, בוא ננסה. פתאום התחמם לי הגב. שאתה בא עכשיו פתאום מרגיש את המר, אמרתי, לילד, מה אתה, מישהו זאת שם, מה זה, מה זה? תראה, מה זה, ככה, אדם נותן משלו של חנוך, לא יודע מה הוא נשאר, תראה, מה זה? אל תוריד את זה בעריכה. קהל קדוש, תודה שהייתם, אני אוהב אתכם, אהבה גדולה, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך בהם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.